פרשס בשלח. אוי, שמעתי פעם וורט נוירו. יש במדרש על התחילת השיר, עוז יושב מוישה. אומר מוישה, בעוז חוטוסי, כשומרתי מעוז בוסי אל פרוי לדבר בשמחו, איר הלום הזה, ובעוז אני אומר שירו. מה המשמעות במדרש? שמעתי פעם מהרב ברזל, מראשי ישיבת מיר ברכפלד, זכר צדיק לברוכה, אז הוא אמר כך, הוא סיפר שבחוץ לארץ היה משפחה שלא היה להם פרנוסה, ולא יכלו לשלם שכירות, עובר כמה חודשים, בעל הבית מופיע, חבר'ה, אני לא משרד הסעד, או שאתם משלמים, או שאתם מפנים את הדירה, הם ניסו להתווכח, שום דבר נתן להם אולטימטום, שבועיים, אין כסף, אתם בחוץ. טוב? מה עושים? הוא יוצא שתיים עם תהילים, ריבונו של עולם, גם ציפור מצא לבית, ודרור קיין לאבא, תרחם עלינו שאין לנו בית. תוך כדי תפילות, דפיקות בדלת פותחים, עומד שם הרב מוישה פיינשטיין, זכר צדיק לברוכה, בכבוד ובעצמו, בהלם, וואי, מכניסים אותו אחר כבוד, איזה אושר, איזה התרגשות. ואז רב מוישה אומר להם, נודע לי שהמצב שלכם קשה, אני רוצה לעזור לכם. ישב, חיזק ועודד, ובסוף סיוע כספי מכובד. כשרב מוישה יצא, אישה ברוב התרגשות אומרת לבעלה, תגיד לי, האם לא כדאי כל הצרות וכל האיסורים שנזכה לביקור כזה של רב מוישה פיינשטיין? אומר מוישה, בעוז חוטוסי, אז לא הבנתי, למה עם ישראל סובל כל כך? אבל כשאני מגיע לקריאס ים סוף, תניסים, תליפלויס, תחיזיון האלוקי, איי, רועס ושיפחו על היום, מה שלא רואה חסקל בן בוזי, אני מגיע להכרה, הכל היה כדאי, כל קוי שהשיבוד היה שווה כדי לזרס את הגאולה, כדי להגיע למקום הזה, ובעוז אני אוי מרשירו על אותו עוז. כן, זה דבר שהרבה פעמים קורה לנו, שבהתחלה אנחנו לא מצליחים להבין מה קורה פה, מה, וזה נראה לנו כאילו שהקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים, אוי, בצורה מאוד קשה, ומה יהיה? נדע, גם אם עכשיו אתה לא מבין למה, תסמוך על הקדוש ברוך הוא. זה לא בטעות ולא במקרה, לטובתך, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה. כן, בסופו של דבר, ובעוז, אני אוי מרשירו. כן, איי, סיפר פעם הרב בידרמן על איזה ראש כולל, שהיה לו כולל שישי שבס, באיזשהו קהילה גדולה, בלוח מודעות היה לו איזשהו פינה, שם הוא מפרסם כל יום שישי שבת, מה הולכים ללמוד, מה סדר הלימוד, שעות הלימוד, ובמשך השבוע היה מנצל את זה כדי לגייס תרומות. בוא תהיה שותף בשעת לימוד התורה של אברך שלומד תורה בשישי שבס וכו'. תרום 50 שקל, 100 שקל וכו'. אחרי איזו תקופה הוא פתאום שם לב שכל פעם שהוא שם את המודעה על תרומות למען הכולל, הוא עובר כמה דקות וזה נעלם. הוא חייב לברר מי זה. בוקר אחד הוא ככה תולה את המודעה, תופס איזשהו פינה, רואי ואינו נראה, ולא עובר רבע שעה, והנה, מישהו מגיע ומוריד את זה. מה זה התעצבן? אני חייב לעשות לו בית ספר, מה הוא חושב פה, מה אכפת לו? מה זה אחז, מה הוא לא מפרגן? מה הוא צריך להוריד את הפתק? טוב, הוא בינתיים מתפלל שחריס, וכל התפילה מתחבט, כן, לא, אולי לוותר ולא לעשות מזה עסק. וככה, איי, תשמעו, סיפור מדהים. אחרי התפילה ניגש אליו מישהו עם מעטפה עם 1,000 שקלים בשביל הכולל. מה? אז הוא מספר, ראיתי את המכתב של הרב של הקהילה בגודל החשיבות של לימוד תוירה בשישי שבס, ורציתי להיות שותף בכזה לימוד תורה. והאברך הזה מספר, הייתי באלם. אוי, איי, תראו מה זה. הרי מה היה שם? לפני כמה חודשים הרב נתן לו מכתב והוא תלה את זה בגודל חשיבות. עובר חודש, הוא רצה לגוון, להתחיל לשים פתקים, תתרום 50 שקל, 100 שקל. אבל אותו אברך הוריד את זה. עכשיו, מה קרה? אותו יהודי ראה את המכתב של הרב. אם הוא היה רואה את הפתקים, תתרום 50 שקל, אולי היה תורם 50 שקל. אבל עכשיו שהוא ראה את המכתב של הרב, 1,000 שקלים. ובעוז, אני אוי מרשירו, על זה שהאברך הוריד את ה... פתק, אבל ניקח את זה לכל החיים, גם אם יש דברים שנראה בינתיים שזה, אוי גבל, מה יהיה פה? תסמוך על הקדוש ברוך הוא, כל מה שהשם עושה לטובתך, כן, ובעוז, בסופו של דבר, אתה אוי מרשירו על כל מה שקורה, ולוואי שניקח את זה לכל החיים. שבי